שניפגש הלאה ביחד. עכשיו למשפחה שלי, ציפי, את פה? יהיה, אני פה. ציפי, אתה זוכר, אה? אני גם... זאת המושבניקית. ציפי, זה הבחורה שלנו, אז את קונה קצת דרך חדשה, שיהיה לך בפנצלחה. אבל זה כל אירוע משפחתי אתה אומר את זה. מה? אתה כל אירוע משפחתי אומר שציפי פונה לדרך חדשה. מה לעשות? שוב היא פונה לדרך חדשה. היא מגוונת, היא מגוונת. We will not go into interpretation, but Tiffy, I wish you success and good luck in the road that you are starting. It's a little bit tough, but you know, I'm sure you will make it, and I have a feeling that you will make it with shining colors. So באמת שיהיה לך בהצלחה. אני רק מקווה ש